Scheiß davor. Kannst du hin? Was ist denn das? רגע, המקל הזה. ונכנסת רוח מהחלון. והבילון אף, אף, אף. יופ! לקרה, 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 לקרה. זה. כן. הוא צוחה אליי. הוא צוחה אליך. הוא צוחה כל הזמן. אתה זורק אותו והוא צוחה? כן. יא? הלו, מה אתה חוזר? הוא בוכה. אוי. הוא בוכה לי. איפה הוא הלך? וואו, הפתעה? עכשיו צד שני, הפתעה? איזה הפתעות אתה עושה לי. אוי, עכשיו תזרוק על ההר והוא יחזור. זורק על ההר גבוה! חוזר! אמאלה! הוא לא הולך! הנה תמר! שלום! שלום תמר! איפה מתן? מתן נוהג באוטו. לרפת. לרפת? כן. וואו, ומה אתה עושה ברפת? אתם אוכל לפרות. אתם הולכים לפרות, איזה כיף. וואו, גם אני רוצה להיות בנחל. ומה עשית? דרקתי אבן. דרקת אבן? למים? כן, למים. פיפ. וואי. פיפ. יו. פיפ. פיפ. זהו, זהו, די, מספיק. זה למה? עושה... כי זה עושה רעש לאנשים. למה? פעם אחת. אחרונה? פיפ. זהו, אחרונה, זהו. עוד פעם אחרונה. לא, זהו. מה זה זה עושה? זה עושה קטק, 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 קטק. אתה רוצה פעם גיב. אחרונה? פיפ. זהו, מספיק, אל תעשה את זה. למה? כי זה עושה רעש לאנשים. הצלחת.